היום לפני המשחק, מן הסתם גם הראש אולי היה קצת במה שקורה בבית הדין, מהעובדה שאולי נקודה נוספת, בנוסף לנקודה שהופחתה לכם בתחילת השנה, עשויה לרדת. איך אתה באופן אישי מסתכל על כל הנושא הזה, מתייחס לכך, ואם בכלל עולה לך בראש שמאבק האליפות יוכרע בעקבות נקודות שהופחתו לכם בבית הדין? שמע, אני בדרך כלל לא מדבר על שופטים ולא מדבר על בתי הדין ומה שמקבלים שם, מקבלים, אבל חשוב לי שאנשים יבינו שקודם כל אני מבחינתי האישית, זאת שנה הראשונה שלי במועדון כל כך גדול ואנחנו עושים ריצה יפה ואנחנו עובדים כל כך קשה. אני באמת יכול להעיד על עצמי שאני עובד קשה 24/7 בשביל לקחת את התואר הזה, ואני מרגיש שבאים וכאילו אוקיי, מורידים נקודה ועכשיו רוצים להוריד עוד נקודה. כמו שאני לא רוצה שיורידו לי, אני גם לא רוצה שיורידו לקבוצות אחרות, אבל זה באמת דברים שצריכים שהתוצאות, הנקודות יוכרו על קר הדשא.